חוגים של אלופים זה חוגים שמדריכים אותם, מדריכים שהיו אלופי הארץ בתחומים שונים. מדריכים אלופים מלמדים את הילדים איך להיות יותר ממושמעים, איך להגיע להישגים, איך לשאוף למצוינות ואיך להשקיע בדברים. קרב מגע, אנחנו מלמדים את הילדים שילוב של מספר אומנויות לחימה על מנת להעצים את הביטחון העצמי שלהם ושהם יקבלו כלים גם לפעילות גופנית וכושר גופני. זה מה שחשוב הוא שהוא מספק הגנה עצמית, אמיתית, פרקטית, פרופר לרחוב. ריקוד הברייקדנס הגיע מארצות הברית. בחוג הברייקדנס אנחנו משלבים ריקוד, אקרובטיקה וכושר גופני. חוג ברייקדנס הוא יותר טוב מפייסבוק, משום שיותר טוב להכיר חברים חדשים ולרקוד איתם. זומבה זאת שיטה שמשלבת מסיבת ריקודים עם כושר גופני. המטרה של זומבה זה להשאיר את הבן אדם בכלים לאורח חיים בריא, תוך כדי כיף והנאה. חוג הציור, בשונה מחוגים שמשלבים פעילות גופנית, בא לתת מענה לצד הרגשי והמנטלי של הילדים, כשהם משלבים בתוכו את האומנות שלהם, את הדמיון שלהם וכל מה שהם רוצים על מנת להביע את עצמם. כמה פעמים אני שמעתי מילדים, סוף סוף אני יודע איך לצייר, מה לצייר, איך להעביר מה שאני רוצה לצייר. המסע על בראיה זו סדנה שבה אנחנו לוקחים את הילדים למסע מיוחד אל ארץ הבריאות. בסדנה למדנו על אורח חיים בריא ושצריך לשמור על פעילות גופנית, על תזונה נכונה ועל שלווה ורוגע. המטרה שלנו במסע הזה הוא ללמד אותם כלים פרקטיים לאורח חיים בריא, שהם יוכלו לקחת איתם הביתה וללמד את ההורים שלהם, את החברים שלהם, ודרך זה המטרה שלנו להעביר את זה לכל הסביבה. היפ-הופ זה חוג שאנחנו לומדים בו כל מיני תנועות מיוחדות ואנחנו עושים שם הרבה כיף ויש לנו גם הופעות בעיר ומחוץ לעיר. סדנת אורח חיים בריא למבוגרים, מטרתה לתת למבוגרים, לאנשים שכבר עברו כל מיני חוויות בחיים שלהם, לשנות את דרך החיים שלהם ולהגיע למצב שהם חיים בריאים ומאושרים יותר. הופתעתי מאוד, קיבלתי מגוון רחב של אפשרויות. בסדנה למדתי להיות המאמן של עצמי, לבחור את המזונות הבריאים וללמוד איך לנהל אורח חיים בריא. חשוב לנו מאוד, מעבר ליכולות שלהם הפיזיות בשיטה ומה הם עשו פה כל השנה הזאת, זה באמת להקנות לתלמידים ערכים של אורח חיים בריא, של הגינות ושל עזרה לזולת, ופשוט להיות בן אדם טוב יותר.